אם אנחנו מסתכלים על הדבר הנוסף שעשינו בכל מה שקשור לאזרח שומר החוק, הלכנו גם על העניין של שיטור מבוסס קהילה. מה האזרח היה מצפה מאיתנו במקומות שבהם אנחנו לא נמצאים? אגב, ובצדק, כל מי שגר באזור קו התפר, אם תשאלו אותי אם יש שם מספיק ניידות משטרה, התשובה היא לא. אבל אני אגלה לך סוד. אם אתה תלך, אני אעשה איתך סיבוב ברחבי הארץ, אני אגיע למקומות שבהם יש עוד פחות שוטרים מאזור עמק חיפה. ושם, אם אתה תבדוק טוב, אתה תראה שצריך יותר שוטרים. יש לנו אזורים שלמים שבהם אנחנו כמעט ולא נמצאים. ולא שאנחנו לא צריכים להיות, אין פשוט שוטרים. ואנחנו משלמים מחיר ברמה הלאומית מאוד כבד. מאוד כבד. אני בדרך כלל מדבר על המגזר ה... לא... הם לא אוהבים שאני קורא לזה מגזר, אני אקרא לזה החברה הערבית-ישראלית. אם אתם תבדקו שם, אתם תראו שאנחנו לא נמצאים שם במספרים שבהם היינו צריכים לראות. בחלק גדול מהיישובים הגדולים אין תחנות משטרה. ואף פעם לא היו תחנות משטרה. בדרך כלל, כשכבר נבנתה תחנה, אז היא נבנתה באיזה צומת והיא נותנת שירותים לעשרות יישובים, ואתה בודק, אתה רואה שכל יישוב יש לו בכלל הצדקה בפני עצמו לנקודת משטרה, או חלק מהם לתחנת משטרה, ומה המחיר שאנחנו משלמים שם? לעובדה שאין משטרה במספרים גדולים, המדינה משלמת מחיר מאוד כבד, ולא רק בפשיעה ותאונות דרכים. בעצם העובדה שנורמת הציות לחוק שם היא נמוכה, שאין שם שלטון חוק וסדר, אתה משלם, אתה משלם מחיר מאוד כבד בדברים שהם נמצאים לכאורה בלי, לא ממש קשורים, אבל הם מאוד קשורים. אתה משלם ברמת אבטלה גבוהה, אתה משלם בנשירה מבתי הספר ברמה מאוד גבוהה, אתה משלם בפגיעה בתשתיות. ואתה משלם, בקיצור, במחיר חברתי כבד, אתה משלם בסוג של ניכור שהחברה מייצרת כלפי המדינה, ואז אתה לא מבין למה אתה לא מצליח לגייס שוטרים מוסלמים. כי, כי הם מפתחים מין סוג של אנטי, ולדבר הזה יש מחיר לאומי כבד מאוד. זו הסיבה שאנחנו עשינו... Um, קראנו לזה שיטור מבוסס קהילה, אבל קבענו תוכנית חומש לחמש שנים קדימה, שבהם אנחנו רוצים להגביר את שירותי המשטרה בקרב היישובים באוכלוסייה הערבית-ישראלית. Um, אמרנו שאנחנו, uh, uh, ברגע שנקבל תקציבים, חלק קיבלנו, התחלנו להוסיף, המטרה הייתה להוסיף 500 שוטרים בשנה, אבל קיבלנו פחות, אז הוספנו שנה שעברה משהו כמו 250 שוטרים. השנה, אני מקווה... למרות כל הגזרות שנצליח להוסיף עוד 200 שוטרים, אבל זה, זה כבר התקדמות, ואנחנו רואים את זה בקרב האוכלוסייה שמשוועת לשוטרים. פעם הם לא רצו שוטרים, היית, היה משאל ושאלו אותם, אתה רוצה שוטרים באזור המגורים שלך? הם אמרו לא. רק 30 אחוז אמרו כן. ובסקרים האחרונים הם כבר 70 אחוז, 65 אחוז, סליחה, רוצים שוטרים בקרב אזור מגוריהם, וזה אומר שהם מבינים שהם הראשונים לשלם את המחיר לעובדה שאין שם שלטון חוק וסדר.